העץ החי הגדול בעולם מתנסה לגובה של כמעט 84 מטרים, ידוע בשם גנרל שרמן. עץ הסקויה העצום הזה ספח בערך 1,400 טונות של פחמן אטמוספרי במהלך 2,500 שנותיו המוערכות על כדור הארץ. מעט מאוד עצים יכולים להתחרות בהשפעת הפחמן הזו, אבל היום האנושות מייצרת מעל 1,400 טונות של פחמן כל דקה. כדי להילחם בשינוי האקלים, אנחנו צריכים להפחית במידה ניכרת את פליטות הדלקים המאובנים ולהפחית גם את עודף הפחמן הדו-חמצני כדי לשקם את איזון האטמוספירה של גזי חממה. אבל איך העצים יכולים לעזור במאבק? ואיך הם בכלל סופחים פחמן? כמו כל הצמחים, עצים צורכים פחמן אטמוספרי דרך תגובה כימית שנקראת פוטוסינתזה. התהליך הזה משתמש באנרגיה מאור השמש כדי להמיר מים ופחמן דו-חמצני לחמצן ופחממות אוגרות אנרגיה. ואז צמחים צורכים את הפחממות האלו בתהליך הפוך שנקרא נשימה, שממיר אותן לאנרגיה ומשחרר פחמן חזרה לאטמוספירה. בעצים, עם זאת, חלק גדול מהפחמן לא משתחרר, אלא נאגר כרקמת עץ חדשה. במהלך חייהם, עצים פועלים כמאגרי פחמן, והם ממשיכים לספוח פחמן כל עוד הם צומחים. אבל כשהעץ מת ונרכב, חלק מהפחמן שלו ישוחרר חזרה אל האוויר. כמות משמעותית של פחמן דו-חמצני נאגרת באדמה, שם היא יכולה להישאר במשך אלפי שנים. אבל בסופו של דבר, הפחמן מחלחל חזרה אל האטמוספירה. אז כדי שהעצים יעזרו לנו להילחם בבעיה מתמשכת כמו שינוי האקלים, הם צריכים לשרוד כדי לספוח את הפחמן שלהם כמה שיותר זמן, וגם כדי להתרבות במהירות. האם יש סוג אחד של עץ שנוכל לשתול שיעמוד בקריטריונים האלה? זן שצומח וסופח במהירות וחי לזמן רב, שנוכל לפזר בעולם? לא שידוע לנו כרגע. אבל אפילו אם היה קיים עץ כזה, זה לא יהיה פתרון טוב לטווח הארוך. יערות הם רשתות מורכבות של אורגניזמים חיים, ואף זן בודד לא יכול לשגשג בכל מערכת אקולוגית. העצים הכי בני קיימה הם תמיד הזנים המקומיים, אלו שכבר ממלאים תפקיד בסביבה המקומית שלהם. מחקרים ראשוניים מראים שבמערכות אקולוגיות בעלות גיוון טבעי של עצים, יש פחות תחרות על משאבים והתנגדות טובה יותר לשינוי האקלים. זה אומר שאי אפשר סתם לשתול עצים כדי לספוח את הפחמן. אנחנו צריכים לשקם מערכות אקולוגיות מדולדלות. יש אין ספור אזורים שנחרטו או פותחו המוכנים לשיקום. ב-2019, מחקר של מעבדת קורת'ר בציריך ניתח תמונות לווייניות של כיסוי העצים הקיים בעולם. על ידי שילוב התמונות עם מידע על האקלים והאדמה והחרגת אזורים הנדרשים לשימוש אנושי, הם קבעו שכדור הארץ יכול לתמוך בכמעט 10 מיליארד דונם של יערות נוספים. זה בערך 1.2 טריליון עצים. המספר המדהים הזה הפתיע את הקהילה המדעית ועודד מחקרים נוספים. היום מדענים מצטטים נתון מעט יותר שמרני, אבל עדיין מדהים. לפי הערכות המעודכנות שלהם, המערכות האקולוגיות המשוקמות האלו יכולות לספוח בין 100 ל-200 מיליארד טונות של פחמן. דבר שמהווה יותר משישית מהפליטות של האנושות. יותר מחצי מהפוטנציאל של חופת היער למאמצי השיקום החדשים נמצא בשש מדינות בלבד. והמחקר יכול גם לספק תובנות לפרויקטים קיימים של שיקום, כמו אתגר בון, שמתכנן לשקם 3.5 מיליארד דונם של יערות עד 2030. אבל פה זה נעשה מסובך. מערכות אקולוגיות מאוד מורכבות, ולא ברור אם הכי טוב לשקם אותן על ידי התערבות אנושית. ייתכן שהדבר הנכון לעשות באזורים מסוימים הוא פשוט להניח להם לנפשם. בנוסף, חוקרים מסוימים דואגים שלשיקום יערות בקנה מידה כזה עלולות להיות תוצאות לא מכוונות, כמו ייצור חומרים ביוכימיים טבעיים בקצב שעלול למעשה להאיץ את שינוי האקלים. ואפילו אם נצליח לשקם את האזורים האלה, דורות עתידיים יצטרכו להגן עליהם מפני הכוחות הטבעיים והכלכליים שהרסו אותם בעבר. יחדיו, האתגרים האלה פגעו באמון של פרויקטי שיקום בעולם. והמורכבות של בנייה מחדש של סביבות אקולוגיות מראה כמה חשוב להגן על היערות הקיימים בעולם.
אבל בתקווה, שיקום כמה מהאזורים המדולדלים האלה יספק לנו את המידע והאמונה הדרושים למאבק בשינוי האקלים בקנה מידה גדול יותר. אם נצליח, אולי לעצים המודרניים האלה יהיה זמן לצמוח לענקים נושאי פחמן. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או כדי ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו והמשיכו לספק את הסקרנות שלכם.